אשתי הצמיחה מקור, אני חוזר בגלל השירה, משום שהגזמתי קצת עם הדימוי של הציפור. הנה אמרתי לך, השירה משפיעה על העולם. במילים, אבל אני העצבני של הצבא, והדריכות הקפיצית ברגליים הסגירו מקום. לא עזר שטרחתי לקצות צלח את הגן חביתות, ברגע שפתחתי חלום פרסה שתי זרועות, פרסה שתי זרועות, פרסה שתי זרועות. השירה משפיעה על העולם. אשתי צמיחה מקור, אני חושב שזה בגלל השירה, משום שהגזמתי קצת עם הדימוי של הציפור. הנה, אמרתי לה, השירה משפיעה על העולם. איך שהיא נעלבה, היא לא אמרה במילים, אבל אני העצבני של הצוואר והדריכות הקפיצית ברגליים הסגירו הכל. לא עזר שטרחתי לקצות סלט, לתגן חביתות. ברגע שפתחתי חלון, אשתי פרסה שתי זרועות. תודה רבה. שירה זה ציפור בלב. אמרתי. שמי מורן דייגי. שירה בשבילי זה הדברים שצפים מהנפש, הדברים שצפים מהלב. זה דבר יומיומי מצד אחד, ודבר מאוד פואטי ועליון מצד שני. משהו שממלא. נמשיך. אם את רוצה, יש לך. שיצא. ג'ימבו ג'יי. משב הרוח במפרשי חיי. אוקיי. אלון שוסטר. שירה היא עבורי כל מלל, כל משפט שיש לו יותר ממובן אחד. שירה זו שריטה בנפש. לפעמים היא מדממת, לפעמים יש עליה גלד, לפעמים הבגד מסתיר אותה. היא בדרך כלל משאירה צלקת. אהלן, אני משה. אני חושב שירה, ששירה היא ריקוד בעולם של כאב וזריחה בעולם של שקיעות, ואיך ששניהם יחד מרכיבים את הגלגל הזה של השירה, זה אחלה.
השיר נקרא גבר ואישה במיטה בעשר בלילה. אני מרגישה שבא לי פחית סרדינים, אמרה. אני מרגיש שבא לי פלסטר, אמרתי. אני מרגישה שבא לי סנדוויץ' טונה, אמרה. אני מרגיש שבא לי עגבנייה חתוכה, אמרתי. אני מרגישה שהולך לרדת גשם, אמרה. אני מרגיש שהשעון עומד, אמרתי. אני מרגישה שהדלת לא נעולה, אמרה. אני מרגיש כאילו פיל עומד להיכנס לכאן, אמרתי. אני מרגישה שאנחנו צריכים לשלם את שכר הדירה, אמרה. אני מרגיש שאנחנו צריכים למצוא עבודה, אמרתי. אני מרגישה שאתה צריך למצוא עבודה, אמרה. לא מתחשק לי לעבוד, אמרתי. אני מרגישה שלא אכפת לך ממני, אמרה. אני מרגיש שאנחנו צריכים לעשות אהבה, אמרתי. אני מרגישה שאנחנו עושים אהבה יותר מדי, אמרה. אני מרגיש שאנחנו צריכים לעשות יותר אהבה, אמרתי. אני מרגישה שאתה צריך למצוא עבודה, אמרה. אני מרגיש שאת צריכה למצוא עבודה, אמרתי. אני מרגישה שבא לי לשתות, אמרה. אני מרגיש שבא לי בקבוק וויסקי, אמרתי. אני מרגישה שאנחנו הולכים לסיים את זה ביין, אמרה. אני מרגישה צודקת, אמרתי. אני מרגישה שבא לי להתייאש, אמרה. אני מרגיש שאני צריך אמבטיה, אמרתי. גם אני מרגישה שאתה צריך אמבטיה, אמרה. אני מרגיש שאת צריכה לסבן לי את הגב, אמרתי. אני מרגישה שאתה לא אוהב אותי, אמרה. אני מרגיש שאני כן אוהב אותך, אמרתי. אני מרגישה את הדבר הזה בתוכי עכשיו. גם אני מרגיש את הדבר הזה בתוכך עכשיו, אמרתי. אני מרגישה שאני אוהבת אותך עכשיו, אמרה. אני מרגיש שאני אוהב אותך יותר ממה שאת אוהבת אותי, אמרתי. אני מרגישה נפלא, אמרה, בא לי לצרוח. אני מרגיש שבא לי להמשיך כך לנצח, אמרתי. אני מרגישה שאתה יכול, אמרה. אני מרגיש, אמרתי. אני מרגישה, אמרה. תודה רבה לשי. השיר הכי יפה בעולם. והוא נקרא זה החלום. זה החלום שאנו נושאים בליבנו מבלי לומר מילה. שמשהו מופלא יקרה פתאום. שזה מוכרח לקרות. שהזמן ייפתח לפנינו. שהלב ייפתח לפנינו. שהשערים ייפתחו לפנינו. שהסלע יפתח לפנינו, שמעיין נסתר יפרוץ לאומתנו, שהחלום עצמו יפתח לפנינו, ושבוקר אחד נשייט בלי משים לתוך מפרץ קטן שלא ידענו שהיה שם כל הזמן. אני לא סתם אומר את השיר הכי יפה בעולם, בנורווגיה עושים בחירות, בחרו את השיר הזה ממש בהצבעה כשיר היפה ביותר בעולם. הוא גם מתורגם להרבה שפות וגם שרים אותו. גם בארץ הוא כבר הפך לעממי. הנכד שלי סיים את התיכון בבית ירח, ובספרון של המחזור אני פותחת השיר החלום. לא זוכרת אם כתוב מתרגם של מי זה, אבל בטח לא כתוב היה מתרגם. אז כן, מתרגם אנוכי. ואיך הגעתי בכלל לנורווגית? אני מהבולגרים של יפו. אז ננסה לספר את זה בקיצור. הכל התחיל בנערה נורווגית שהרגישה בודדה. חנה מאי סבנדל, עכשיו היא הגיסה שלי והעוזרת שלי לתרגום. היא הרגישה שונה ובודדה, וחשבה אולי אני יהודיה. כשמלאו לה 18 הגיעה לארץ לקיבוץ, ושם הכירה את אחי, והם התחתנו, התאהבו, התחתנו,
אח אחר בא לבקר אותם, גם הוא התחתן עם נורווגית, וכך יש לי מזה 40 שנה קרובים בנורווגיה. אהרון ואני היינו מאוד עסוקים פה עם השמן זית וזה, ולא נסענו לשם. רק כשהוא חלה, לפני 15 שנה, ולא היה לו כוח כבר פה לעבוד, נסענו לתקופה ארוכה בבית יפה, בית נופש על הפיורד, ואני קצת וורקוהולית, הגיע הזמן שרציתי לכתוב. ניסיתי לכתוב, לא היה לי רגש למקום. ואז אמרתי, אני אחפש מה המקומיים כותבים על המקום הזה. ואז גיליתי את אולד הוגה. מצאתי ספר קטן, עברית, אנגלית, חיתוכי עץ, מתורגם על ידי רוברט בליי, משורר חצי נורווגי, חצי אמריקאי, אקו-פואטי. אני התאהבתי בשירים, התחלתי להיכנס לזה לתוך המעבדה שלו. זה כבר לא היה נורווגית, זה כבר לא היה עברית, זה הייתה שירית, ושירית מסוג שאני מבינה. כמו שאני חיה בכליל, עובדת את האדמה, אבל העיקר השירה. ככה הוא חי בהרדנגר פיורד, מגדל תפוחים, אבל העיקר השירה. וזה היה הספר הראשון. אחר כך כבר נכנסתי לשירה הנורווגית, כבר גם למדתי את השפה ברצינות בברליץ. אז המשכתי הלאה, ובאמת בימים אלה השלמנו עם ישראל שנמצא פה, טרילוגיה נורווגית, בתוך מארז יפה. לפני שבוע בערך הייתה השקה גדולה עם שגריר נורווגיה בבית ביאליק. אז זה נקרא עוד כמה שירים שלו. סרטון. הים מלא בסרטונות שעלולים לעלות עליהם. עם זאת, היה זה סרטון שהציל את חייך. אל תבוא אליי עם כל האמת. אל תבוא אליי עם כל האמת. אל תביא לי את כל הים כשאני צמא. אל תביא לי את כל השמיים כשאני מבקש קצת אור. בוא עם שמץ, ניצוץ, טיפה של טל, כשם שציפורים נוטלות איתן רק עגלים מן הטבילה במים, והרוח רק גרגר של מלח. שיר תהיה זהיר כשאתה דורך לי על הלב. שיר תהיה זהיר כשאתה דורך לי על הלב. דרוך ברוך, כדרוך פעמוני האברש על פני הביצה. כדרוך ציפור על קרח בין לילה אחד. פצע את קרום הכאב. שים לב, אתה תטבע. והשיר האחרון. חיי יום יום. אשר לסערות הגדולות הן כבר מאחוריך. אז לא שאלת למה אתה קיים, מאיכן באת או לאן אתה הולך. פשוט היית שם, בסערה, באש. אבל אפשר לחיות כך גם את היום-יום. את היום-יום האפרורי, השתקן. להטמין תפוחי אדמה, לגרף עלים, להביא עצי הסקה. אחרי העבודה אתה יכול לתגל לך חזיר ולקרוא שירים סיניים. יש כל כך הרבה מה לחשוב פה בעולם. לארטס הזקן ביאר קוצים, ותיחח מסביב לעצי התאנה, מניח לגיבורים להמשיך להילחם אי שם בטרויה. השיר נקרא מקשיב לכל המיתרים. כלי מיתר והקשרים שלו עשויים עץ קינמון, כפות ידיה הדקיקות נעות על גוף הכלי המאותר בקישוטים מעודנים, ובתקווה שהאדון יפנה ראשו אחורה ויביט בה, היא גם מקפידה מעת לעת לפרוט צלילים שגויים. כיוון שהם כולכם את הספר וחבל, אתם לא יכולים לראות, אנחנו הוצאנו את זה הסינית מול העברית, שורה מול שורה. אז אני אקריא לכם כדי שתוכלו להבין. מין צ'אנג ג'ין לי ג'ו
所说玉房前，玉对周郎姑，世事无复闲。אז אם שמתם לב, כל שורה יש חמש דברות. מה שבעברית זה כלי מיתר והקשורים של זה, עשויים קינמון, בסינית זה מין ג'ן ג'ין לי ג'ו. בכל שורה יש רק חמש דברות. אתם שמים לב, יש חריזה, נכון? ג'ו וגו, צ'יין וסיין. מי שאוזנו דקה במיוחד יכול לשים לב שיש גם מינים של טונים. סינית היא שפה טונלית, אותה עברה בטון אחר יש לה משמעות אחרת. נגיד, מה בטון ראשון זה אימא, מה בטון שני זה בת פשטן, מה בטון שלישי זה סוס, ומה בטון רביעי זה לקלל. אם אתה רוצה לקלל את הסוס של אימא שלך, זה של משורר אחר, ביי ג'וי. זה נקרא הפרחים אינם פרחים. הפרחים אינם פרחים, הערפילים לא ערפילים, בחצות הלילה בא, כשבשמיים אור הולכת, בא כמו חלום אביב, כמה זמן היא תישאר, הולכת כמו ענן של בוקר, בלי מקום, בלי עקבות. עוד שיר קצר אחד, זה שיר פרידה של דומו. מוצף כל כך שזה נראה כאילו אין בי רגשות כלל. מתחבא מאחורי בקבוק של יין ועדיין לא מצליח לחייך. לנר יש לב, גם הוא שונא להיפרד. עם שחר במקומנו הוא מזיל דמעה. שילחנו זה את זה ודי שוקעת שמש ואני סוגרת שעריי כשמתחדשת השנה יספי הפרם ואין לדעת אם תשוב או לא תשוב אליי סוגרת שעריי כשמתחדשת השנה ועצבי הפרם עורקים ואין לדעת אם תשוב או לא תשוב אליי יפני אני אשאיר בסוף. אנחנו בכבדות כזאת
אור השמש והרוח העדינה אינם תלויים בתקווה או בעצב שלי משחקת על הרצפה באותיות של פלסטיק אדום, כחול וצהוב חזק לומדת לאיית להקסים איך להפיח קסמים באותיות אני תוהה כמה נשים מנעו מעצמן בנות סגרו עצמן בחדרים הורידו את הוילונות כדי להזריק מילים לברידים. ילד אינו שיר. שיר אינו ילד. אין פה או ש, או ש. מצד שני, אני חוזרת לסיפור על האישה שנקלעה למלחמה ובשעת צירים קשר האויב את ירחיה כדי שלא תוכל ללדת. אם קדמונית. המחשפה הבוערת, פי החסום באור, לחנוק את המילים. מילה אחר מילה, אחר מילה היא כוח. בנקודה שבה השפה נסוגה, מפני עצמות מלועטות. בנקודה שבה הסלע נבקע, וחשיכה ניגרת ממנו כמו דם. בנקודת הרתיחה של השחם, כשהעצמות... יודעות שהן חלולות, והמילה מתפצלת ומוכפלת ודוברת את האמת, והגוף עצמו הופך לפה. זוהי מטאפורה. איך את לומדת להפיח קסמים באותיות? דם, שמיים והשמש, השם שלך קודם, הפעם הראשונה שקראת בשם, שמך הפרטי, המילה הראשונה שלך. זה שיר שבאמת ככל שאני קוראת ביותר וכשקראתי אותו, זאת אומרת שבעצם התחלתי לתרגם אחרי שקראתי המון רומנים שלה בזה אחר זה, פשוט מצאתי אותה בספרייה, זה היה בתרגומים הישנים, עוד זה לא היה כל כך, עוד לא היה ציפורה של שפחה בטלוויזיה, ועוד לא היו תרגומים חדשים שיצאו לא מזמן. כל היו כל מיני באמת סדרות, סדרה כזאת כאורה למדי של כנרת זמורה ביטן, ואיכשהו הגעתי לאחד הספרים, למתנגש העיוור, ואז התחלתי פשוט לעבור מספר לספר, מרומן לרומן, באיזשהו שלב עשיתי קצת חיפוש באינטרנט עליה, ופתאום ראיתי שהיא גם כותבת שירה. אמרתי, וואו, גם אני כותבת שירה. ואז ראיתי שבעצם כותבת שירה, זאת אומרת, רצינית למדי, והאמת ש...
אפילו באותו זמן כבר תורגם ספר אחד לעברית שלה. הרגע שבו, אחרי שנים רבות, של עבודה קשה ומסע ארוך, את עומדת במרכז חדר משלך. בית, שני דונם, קילומטר מרובע, אי, ארץ, סוף סוף יודעת איך הגעת לכאן, ואומרת, זה שלי. הוא הרגע שבו העצים מסירים מגופך את זרועותיהם הרכות, הציפורים משיבות לעצמן את שפתן, הצוקים נסדקים וקורסים, האוויר נסוג ממך כמו גל, ואינך יכולה לנשום. לא, הם לא חשים, אין לך דבר. היית אורחת, פעם אחר פעם, טיפסת על הגבעה, הנפת את הדגל, הצהרת, מעולם לא השתייכנו לך, מעולם לא מצאת אותנו. זה היה בדיוק להפך. יש פה מסע נשי, שבאמת חוזר בהמון המון שירים שלה, כעניין הנשי וההגדרה הנשית ויחסי הכוח בין נשים וגברים, זה דברים שחוזרים בהמון מן השירים, בהמון צורות, כי באמת בן אדם שפרץ את הדרך, בקנדה למשל, גם בתור כותבת, ובוודאי בתור אישה כותבת. ופרץ ממש את כל הגדרות מהבחינה הזאת. אני הייתי רוצה להרחיב וגם להגיד על כל מיני דברים על קנדה עצמה, והנוף של קנדה, והדברים, לא, אני לא אגיד, ברור שאני לא אגיד אותם. אני רק זורקת את זה, אני מפזרת את זה. וזהו, ואני אסיים. כן, ויש עוד המון דברים להגיד, מה לעשות? וגם עוד הרבה שירים יפים, והם יצאו באנתולוגיה.